אם הילד שלך היה חווה את מה שאת חווה, מה היית אומרת לו? אני הייתי בת 26. פחות משבוע אחרי החתונה שלי, חטפתי כאפה שסובבה לי את כל הפרצוף, וזה קרה תוך כדי ויכוח. מהעדף, הראש שלי נזרק לתוך הקיר. אחרי כמה רגעים שחזרתי לעצמי, הרזתי ועזבתי. למחרת קרובת משפחה שלי התקשרה אליי ואומרת לי, תראי, לא קמים ומתגרשים בגלל הרמת יד, יש מעידות וצריך לדעת להבין אותם לפעמים. גם אני חוויתי אלימות בשנים הראשונות שלי לנישואים, והנה, היום אני נשואה 30 שנה, אבל היא לא ציפתה לתגובה שלי. איך את יכולה לומר את זה? ששיחה לפנייך, הבן שלך חייג אליי עם דמעות בעיניים, ואומר לי בקול צרוד, קומי ותלכי. כי את התמונות שיש לי בראש עוד כשהייתי ילד, אני לא יכול לשכוח. אני חושבת שלהישאר נשואים בגלל ילדים, שבפועל יש אלימות או בגידות או התמכרות וחיים כפרודים, זה נטו דוגמה אישית עבור הילדים, איך להיות חסרי ביטחון, איך להיות מרצים, והגרוע מכל, איך להיות שקופים.